ועכשיו איתנו גם חבר הכנסת מיקי זוהר מהליכוד, שלום גם לך. שלום, בוקר טוב. טוב, כמה עניינים על הפרק גם איתך, נתחיל מאותו נושא. אז אמרתם לנו לפני הבחירות שזה או ביבי או טיבי, והנה אנחנו מגלים שעוד לפני ההצבעה על מבקר המדינה נרקם איזה שאולי שיתוף פעולה, ובטח ההצבעה הזאת על מבקר המדינה. תנסה להסביר לנו מה קרה שם. לפעמים כדי להשיג את המטרות הפוליטיות שלנו, אנחנו לעולם לא מוותרים על העקרונות שלנו, והעקרונות שלנו ברורים. מה הם העקרונות שלנו? זה להילחם על כך שתהיה ממשלת ימין ברורה, שאומרת את הרעיונות ואת האג'נדות שלה גם בצורה ברורה, וזה אלו הדברים שאנחנו נלחמים בעבורם, ואלו עקרונות שלא ויתרנו עליהם מעולם וגם לעולם לא נוותר עליהם. רגע, אז אתם לא משתפים פעולה עם חברי הכנסת הערבים, כי זה כבר ברור ונהיר לכולם שהתשובה חיובית כאן. אני אומר שוב, ואני חוזר, שיתופי פעולה עם האופוזיציה היו קיימים לאורך כל השנים, וגם יהיו קיימים בשנים הבאות, אבל לא תמורת... כן, אבל כבר עשינו את הדיכוטומיה הזאת בין האופוזיציה, כמו שאנחנו לצורך העניין מפלגת העבודה, מפלגת כחול לבן, לבין סיעות שעשיתם להם דה-לגיטימציה לפני הבחירות, דה-לגיטימציה שלא התכחשתם לאף פעם. הדיכוטומיה הזו הבוקר זו את, לא אני. אני עושה ביבי או טיבי, אתם המצאתם את הדיכוטומיה הזאת, חבר הכנסת זוהר. לא, אני חולק עלייך, אני אסביר לך גם למה. בסוף יש שמאל ויש ימין. בשמאל אנחנו יודעים מי עומד בראש, זה בני גנץ ויאיר לפיד, והם רוצים לשתף פעולה להקמת ממשלה יחד עם המפלגות הערביות. הם אמרו את זה באין ספור הזדמנויות. האמת שהם לא אמרו את זה, אני חייבת להגיד. אמרו את זה אופר שלח, אני מציע לך ללכת ולעקוב אחרי הרעיונות שלו, תשמעי את המילים הללו באופן ברור. ואני אומר שאנחנו אומרים בצורה שונה לחלוטין, להקים ממשלה, נפעל תמיד להקים, לעולם לא על סמך המפלגות הערביות. זה מה שאנחנו אמרנו לאורך כל השנים. אבל בינתיים כחול לבן לא שיתפו פעולה עם המפלגות הערביות, ואילו אתם כן. אז איך זה מתיישב עם מה שאתה אומר? לכחול לבן לא ניתנה שום הזדמנות להקים ממשלה, ואנחנו מנענו את זה באמצעות חוק פיזור הכנסת. כי אם לא היה חוק פיזור הכנסת, ברור שהם היו יכולים להקים ממשלה, והם לא קיבלו את ההזדמנות הזו לשמחתנו. ולכן את לא יכולה לדעת איזה סוגי שיתופי פעולה הם היו יוצרים מול המפלגות הערביות. תם עידן הערבים נוהרים בהמוניהם לקלפיות באוטובוסים? תם עידן ביבי או טיבי? אין דבר כזה עידן טיבי או טיבי או ערבים נוהרים לקלפיות. אלו דברים שבסופו של דבר לא מאפיינים עידנים. הם מאפיינים התנהלות מסוימת של חברי האופוזיציה בשנים האחרונות. כן, הייתה תקופה, בה הייתה הכרעה למדינה בבחירות האחרונות, מי יהיה ראש הממשלה? האם זה יהיה בנימין נתניהו בראש מחנה הימין, או האם זה יהיה בני גנץ בשיתוף פעולה עם אחמד טיבי בקואליציה, שטיבי יכול להיות גם היה יכול להיות חבר בממשלה. זה מה שהיה, כעובדה, ולכן עכשיו... לא, זה דברים היפותטיים, ואנחנו מדברים על עובדה שנחשפה ביממה האחרונה. מה שנחשף ביממה האחרונה, זה הייתה חדשה מרעישה. שהקואליציה הצליחה לנצח את המאבק על מבקר המדינה בסיוע של חלק מחברות האופוזיציה. זו הידיעה. זה שעכשיו מנסים להפוך אותנו, אני לא יודע מה, לשמאלנים, אז זה קצת פתטי בעיניי, אפילו קצת מצחיק, ולכן אני לא חושב שיש לזה בכלל מקום להתייחסות. אוקיי, טוב, בוא נדבר על עוד משהו שמסעיר את כולנו כמובן במערכת הפוליטית בשעות האחרונות. האם באמת נלך לבחירות או שמה תבטלו אותן? אני חושב שביטול הבחירות הוא בר סיכוי מאוד נמוך עד בלתי אפשרי. יש בעיה משפטית מאוד גדולה בביטול הבחירות הנוכחיות שנקבעו ל-17 לספטמבר, מאחר וחוק יסוד הכנסת לא תומן בחובו שום סעיף שמאפשר את ביטול פיזור הכנסת. וכדי שדבר כזה יקרה, צריך לעשות תהליך מאוד מאוד משמעותי, כולל שינוי חוק יסוד פיזור הכנסת. אני מניחה שבדקתם את זה, כי אתה מדבר על פרוצדורה, ואני בטוחה שזה נבדק היטב בשבועות האחרונים. הפרוצדורה מבחינה משפטית כמעט בלתי אפשרית, זה מה שאני אומר לך. אז זה פרוצדורה ובצורה משפטית, אבל מבחינת רצון, אתם רוצים לבטל את הבחירות? יש שאיפה כזאת, במיוחד אחרי שאנחנו שומעים על הקיצוץ המשמעותי היום. יש 119 לפחות חברי כנסת שרוצים לבטל את הבחירות, והם חושבים שזה לא בסדר להוביל את הציבור להוצאה כזו מיותרת. רגע, 119 חברי כנסת לא רוצים ללכת לבחירות? כי בהצבעה 74 תמכו.
טוב. ומי היחיד שרוצה? רק כדי שנחדד את הדברים. אני ואת יכולים להסכים הבוקר שכחול לבן לא יישארו עם 35 המנדטים שלהם, ואנחנו יכולים להסכים הבוקר שמרץ בסכנה אמיתית להיכנס לכנסת הבאה, ואנחנו יכולים להסכים על כך שאם תקום עוד מפלגה בשמאל הישראלי, גם להם שם יהיו בעיות, ולכן אני גם לא התחלתי לדבר על הימין, שגם שם יש אין ספור סימני שאלה. אז מי היחיד שרוצה בחירות? רק כדי שכולנו נבין שאנחנו מדברים אותו אחד. אז לכן אני אומר, 119 חברי כנסת לפחות, אולי למעט אחד, רוצים שלא יהיו בחירות. הם לא רוצים מצד אחד לפגוע בציבור ולהביא אותו עוד פעם לקלפיות, ופעם שנייה הם גם לא רוצים לסכן את עתידם הפוליטי. ולכן אני חושב שהרוב המוחלט בכנסת לא רוצה בחירות, אבל את שואלת אותי האם יהיו בחירות? להערכתי כן, מהסיבה המשפטית. אני חושב שמבחינה משפטית ההיתכנות לכך שנמנע את הבחירות הללו מאוד מאוד נמוכה. יש מגעים עם מפלגות שונות גם באופוזיציה, כחול לבן, העבודה, כדי למנוע את הבחירות בכל זאת? אני לא בקיא בפרטים הללו, אני לא עסקתי בזה, ואני גם לא מנהל מגעים כאלו. אבל אנחנו יודעים שאתה מקורב מאוד לצלחת. אני לא יודע, צלחת בדרך כלל אוכלים ממנה, אני לא אוכל מהפוליטיקה, אני מתפרנס בכבוד. כמו כל בן אדם אחר שעובד מבוקר עד ערב למען הפרנסה שלו, והפרנסה שלי היום זה לעבוד למען אזרחי ישראל. אז אני לא יודע למה את משתמשת במונחים הללו, אבל אני כן יכול לומר... במובן הטוב ביותר, במובן הטוב ביותר, חבר הכנסת מיקי זוהר. אני יכול לומר רק דבר אחד, שאני לא בקיא במסעים ומתנים מול חברי אופוזיציה כאלו ואחרים, אני רק יודע שאני בדקתי את ההיתכנות המשפטית לכך, וההיתכנות המשפטית לכך נמוכה. אז מבחינתך, רק לסיום, את הבחירות האלה אי אפשר לעצור. להערכתי, לא. חבר הכנסת מיקי זוהר, מהליכוד, תודה רבה שדיברת איתנו. תודה רבה.